מסעיות כתום ישראל כבר בדרך מהדרום ומהצפון אל מרכזי הערים, כדי לסייע לבעלי העסקים שנפגעו וגם לאלה שגויסו להגיע לכל בית בישראל. אז תארזו לי את המסעית כמו שהיא. בואו נעזור לעסקים המדהימים האלה לחזור לפרוח. רוצים לדעת אם מסעיות כתום ישראל מגיעות לעיר שלכם? ייכנסו לאתר הבנק. עוד יחזור להיות פה דבש. אתם תראו.